אתה חמוש? בוקר טוב. משטרת ישראל, יש פה צו חיפוש על הבית. בתוך הרכב בצד היה שקית, לפעמים ערכת כלי פריצה, כמו שאפשר לראות. פותח הדלתות, מנעולים, זה יכול גם לשמש בתור דוקרן. נסה לפתוח את הדלת, כן. שני מאבטחים נמצאים מחוץ למתחם, במהלך חיפוש על אחד מהם, נתפס מפתח. הנ"ל מתנער מהמפתח, איך שמגיעים לכיוון הדלת הראשית של המתחם, מבקשים ממנו לפתוח את הדלת, המפתח פותח וגם מסובב את השער הראשי. מכאן ניתן להבין שיש קשר ישיר בין המאבטח לבין המתחם. יש פה גז פלפל בתוך נרתיק, חולצות של חברת אבטחה, ביטחון, אין לו תעודת עובד, למרות שהוא טוען שהוא עובד בחברת אבטחה. הרכב של אחד החשודים נתפס שקע, דיאגנוסטיקה, OBD, להתנעת רכבים ומפתחות להנעת רכבים, ונחשב בתור כלי פריצה לרכבים. רכב ג'יפ רוביקון, מיגון, חלונות ממוגנים, ממוגני ירי, כל הדלת עצמה כבדה מאוד, כמו דלת של נגמש, רכב שאיתה מתניידים חברי ארגון, רכב נמצאת מערכת קשר שלא תלויה ברשת סוללרית, לשיח בין חברי הארגון בזמן התניידות ברכב. נערך חיפוש ברכב סקודה בצבע שחור, נמצאו שני שכפצים קסדה של אופנוע, עלה בייסבול, מפתח בכלא הקדמי, גרביים האלה, סלש כפפות ומסכת סקי. 25, 26, 27, 28.